מה אתם חושבים על גבר שמציע למישהי נישואין, לא בגלל שהוא אוהב אותה, אלא בגלל שיש לה הרבה כסף? הוא לא אוהב אותה, הוא אוהב את הכסף שלה. האמת, הוא גם לא רוצה להתחתן איתה, הוא רוצה להתחתן עם הכסף שלה. אם היה יכול לקבל את הכסף בלי החתונה, היה מעדיף את זה. איזה מין חתונה זאת? מה יכול לצאת מחתונה כזאת? הרי בטל דבר בטל אהבה. ייגמר הכסף, תיגמר החתונה. אם לכם היו מציעים נישואים, והייתם יודעים שזה לא בגלל שאוהבים אתכם, זה לא בגלל מי שאתם, אלא בגלל מה שיש לכם. הכסף, הבית, הדירה. איך הייתם מרגישים? הייתם נעלבים, זה ברור. עכשיו בואו נשליך את זה על הקשר עם הקדוש ברוך הוא, זה גם נקרא קשר של נישואין, חתן וכלה. אם מישהו מתחתן עם הקדוש ברוך הוא, לא בגלל שאוהב את הקדוש ברוך הוא רוצה את הכסף שלו, הוא רוצה את הברכות שלו, בפרנסה, בבריאות, בשלום בית. אולי הוא קצת עדין יותר, הוא רוצה שכר בעולם הבא. לא משנה, הוא לא רוצה את הקדוש ברוך הוא בעצמו, הוא רוצה לקבל ממנו משהו. מה אתם חושבים על קשר כזה עם הקדוש ברוך הוא? זה בדיוק כמו אותה חתונה. הוא לא מתחתן עם הקדוש ברוך הוא, מתחתן עם מה שהוא מקבל ממנו. אם היה יכול לקבל את הגן עדן בלי המצוות, היה מעדיף את זה. אדמו"ר הזקן מסביר לנו בפרק ד' בתניא, אנחנו מקיימים מצוות לא בגלל מה שנקבל, אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא בעצמו. על זה אמרו חז"ל, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. שעה אחת, רגע אחד של מצווה שעושים אותה כמצווה, זה צפת, זה חיבור עם הקדוש ברוך הוא. עושים את זה על אמת, זה יותר מכל העולם הבא. כי מה זה עולם הבא? שם נהנים מזיו השכינה, מקבלים מההערה של הקדוש ברוך הוא. אבל פה שמקיימים מצווה, מניחים תפילין, שומרים שבת, מדליקים נרות שבת, תופסים את הקדוש ברוך הוא בעצמו.